Roberto Pa. שלום, כנראה שמישהו פגע בו או חטף אותו מבית הספר לתיכון באום אל-פחם. פשוט לא הגיע לבית ספר, או שהוא הגיע לא, ויצא? לא, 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 הוא הגיע לבית ספר ובכוח לקחו אותו באוטו. אוקיי, טוב, אני מעבירה תודה, אנחנו נעדכן. אבל תעבירי שלפחות הטלפון איתו, אז אפשר לדעת איפה הוא נמצא. כן, העברתי להם את זה. ביי. ביי ביי. התלמידים מדווחים שראו מורה נכנס לבית הספר בחניון, ראו רכב מסחרי שתפסו את המורה ודחפו אותו בתוך הרכב ועזבו את בית הספר במהירות, את החניון. לקחו את המורה? כן, אלמונים, היא לא זיהתה אותם, עברה את הרכב מסחרי, הזיק אותו לתוך הרכב שלהם ועזבו את השטח.